מקום להילחם אתכם. שלום, כבוד הנשיא. עובדיה. אוי, כמה שנים. יקירה. אין מילות ניחומים לכם ברמה האישית, אבל אנחנו כמובן השגנו ונשיג אותם בכל מקום שבו הם ירצו לפגוע בנו, אבל המעמסה הקשה ובעיקר שהיא פוגעת ברמה האישית המיידית המשפחתית כבדה, קשה וכבדה. באנו להיות איתכם, באנו להיות איתכם. יקירה, מה עם הילדים? הם לא מבינים, אבל הם... כן, בוודאי. הם מרגישים שמשהו לא... הכוחות כפולים ומכופלים. גם לעשות את כאבך, את יגודך. וגם, כמובן, לדאוג לקטנים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. כל העם בישראל ראה ויעקב אחרייך, כולם בלב איתך.